היום הלימוד לעיני נשמת מורבי הרב החסיד רבי שלום אהרון בן רחל, רוח השם תניחנו בגן עדן, הריני כפרת משכבו. הנה זכינו לגדול בבית קדוש עם הורים שאין כמותם, וזכינו לגדול בבית הזה עד יום שבת פרשת שלח, שלח לך, כף ג' בסיוון תשפ"ד. מעתה שם ירחם עלינו ועל כל עמו ישראל. על זה נאמר, חבל על דאבדין ולא משתכחין. הנה זה שבועיים לא הייתי בשיעור, היה לי צער גדול מאוד, אבל היה לי כיבוד אבאים. מה אעשה? בשבוע הראשון שלא הייתי, בדיוק אמרו לי, הייתי פה מנחה, באתי להתפלל ערבית, אמרו לי שיש רגעים ותבוא מיד מיד, אז רצתי לבית החולים. אבל כשבחור הפך את הגזרה ונתן לנו עוד שבוע. ואז בשבת אחריה היה שם הבן שלי רב שמעון וצמח ועוד כמה, והשאיר נשמתו לקדוש ברוך הוא בחמש בבוקר. חבל, זכינו נהלות ממנו מקדושתו, מאורו, ראינו מה זה בן אדם גדול גם בתורה וגם במעשים טובים ובחסידות, קדוש, קדוש. והאימא גם כן עמדה בכל, אשריה ואשר חלקה. אני אספר לכם כמה דברים, אבל קודם כל נתחיל. עכשיו אנחנו השבוע פרשת פרה אדומה, היא שורש הטהרה של עם ישראל. מפה נבוא טיפה למורבי ונמשיך בפרשה. ויקחו, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום. אתם יודעים, פרשת פרה ניתן על ישראל בראש חודש ניסן, בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים, ביום הקמת המשכן. למה? כל ישראל היו חייבים להיטהר כדי שיוכלו להקריב את פסחיהם. אפילו מי שלא נגע באמת מעולם, בכל זאת היה צריך להיטהר. למה? כולם היו חטאו בחטא העגל, וידעו עבודה זרה מטמאה כמת, כמו שהגמרא אומרת. לכן, לאחר שכשבחו סלח לישראל וציווה עליהם לעשות לו משכן, נתן לנו מצוות פרה אדומה כדי להיטהר מכל טומאה. טומאת מת, טומאת עבודה זרה, היא שורש הטהרה. אז מעשה פרה אדומה זה שורש הטהרה של עם ישראל. כיוון זה שורש הטהרה, צריך לעשות אותה בטהרה המושלמת ביותר. למה? כל דבר ששורשו טהור, אפילו אחר כך נפלה איזה טומאה בענפיו, שוב אין הטהרה נפגמת בו. זה יסוד עצום לכל המצוות שאנחנו רוצים המקודשות. הראשית שאדם קם בבוקר, דבר ראשון, מחשבה טהורה, קדושה, מעשרות, חינוך הבית, חלה, כל אלה מתחילים את המעשה בקדושה, ממילא הכל מתקדש. אז מתחיל את היום בכוונה, בוערת בו אהבת השם. אז זה הייתה פרה אדומה, אדומה באה לטהר. לכן החמירו בה חומרות רבות במעלות עצומות, שורש הטהרה של עם ישראל. כמו שהיו מפרישים כהן גדול ממיתו מלשכת פרדרין שבעת ימים קודם יום הכיפורים, אותו דבר מפרישים את הכהן ששורף את הפרה שבעת ימים קודם שרפתה, ללשכה מיוחדת בבית המקדש שנקראת בית האבן וכו' וכו'. הכל היה נעשה בקדושה וטהרה. מור אבי היה עוד מבחורותו, מילד, היה ילד קדוש. נולד בבית קודם כל
של הורים צדיקים וקדושים. האבא שלו היה ירא שמיים, קובע עיתים לתורה, מתפלל עם הצדיקים שבדור, או עם הרב שרעבי, תקופה ארוכה עם חכם סלמן מוצפי באור החיים, עם חכם יעקב מוצפי, היה מתמיד, קם כל בוקר מוקדם, היה גורס בזוהר הקדוש, היה עובד באוסם, בקדושה גדולה. הוא סיפר לי שאז היה מחלקים אוסם על חמורים עוד, ואמרו לו, בוא עכשיו נעלה אותך בדרגה, פעל האוסם, אמרנו נעלה אותך בדרגה, אתה הולך לחלק אוסם בחנויות, תשב במשרה, תהיה כמו מנהל קטן כזה, אחראי. מה זה אומר? יש אולם גדול, יש לו בקטה באמצע, בית קטן באמצע, הוא אחראי שימלאו סקיות של האוסם. אז לא היה מכונות, היו בחורות ממלאות את הסקיות. הוא נותן להם עבודה, הוא אדם יקה ומסודר מאוד. הוא אומר להם, תמלאו לי פה כך וכך 500 סקית, 1,000 סקית, בתוך שעה אני רוצה לראות הכל מלא. וכך הוא היה מסודר בדברים שלו. הוא סיפר לי שהיו עושים לו הפגנות, הם לא רוצות, רוקדות, צועקות. אמרתי, בר מינה, נשים אצלנו. איך אני יכול לעבוד עם בחורות, עם נשים? אמרתי למנהל, אני רוצה לרדת את הדרגה בחזרה, לא רוצה לענות דרגה. עד יומו האחרון, הוא היה מחלק אוסם, היה לו נהג, הולך איתו, הוא אחראי על זה, והוא היה הולך. הוא אומר, הייתי עושה חסד. רואה את הרבנים, רואה את רבי אפרים כהן, רואה 15 רבני, כל אלה הייתי לוקח אותם באוטו, שלא יצטרכו ללכת באוטובוס. זה, במקום הזה, מור אבי גדל. עלה מפרס בגיל שנה בקדושה ובטהרה. למד בתלמוד תורה אצל חכם נתן סלם עליו השלום, שהוא היה איש קדוש מאוד. אמרתי, הבן שלו היה פה, רבי אברהם סלם. אמרתי לו, אני זוכר שאתה הספדת את אבא שלך, הבאת דף קטן כל העוונות שלו, שהוא אמר לך, לך תבקש תיקון לעוונות שלי, בפתק קטן כזה. ככה אני ראיתי בהספד שלו. הוא היה המורה של מור אבי. הדבר הגדול, הקדושה הגדולה, זה בעיניים, בפה, שאדם שומר את החושים שלו. העיניים שלו, אתה הולך בדרך, הוא לא יודע מי אתה. תמיד מסתכל למטה, היו אומרים לו, איך נשמור על העיניים? הוא אומר, תסתכל, תלך תסתכל על הנעניים שלך, אל תסתכל חוץ ארבע עמותיך. תסתכל למטה. בלבך יהיה ללב אבינו שבשמיים. זה היה המילים שלו. איך הוא היה לומד? להתקדש בלימוד. איך הוא היה יושן? זה הכל דבר פלא פלאות, כל לילה לפני שהוא ישן הוא לומד מוסר. על הסדר יש לו. אחר כך אומר קריאת שמע, לוקח הרבה זמן, לפעמים שעה. קריאת שמע שעל המיטה. הרבה זמן אני לוקח לו. אחר כך הוא ישן, מתי הוא קם? אחרי שעתיים או שלוש, מיד! קם מוקדם. שעה אחת, שתיים, הוא כבר קופץ. רץ. למקווה טהרה. בבלז, היינו גרים פה בבלז. היה פה רבי יעקב אדס, בדיוק אחרי הלוויה בשלוש בלילה, לילה. הוא אומר, אני שמעתי. גם אמר לי את זה בלוויה. חסידי בלז, אנחנו היינו שכנים עם האדמו"ר, עם הכל. היינו הולכים כל הזמן לשם. אז הם אמרו לו, שהאדמו"ר מבלז, רב אהרון הקודם, היה קדוש. אמרו להם, הוא היה פה, הוא היה בתל אביב, אחר כך בקטמון, בא לפה לישיבה, רק איזה כמה שבועות, זה הכל. הוא היה מכין לו מקווה לטבול, אי אפשר לטבול בו, רק אחרי שהוא טובל, הוא לא מרשה לטבול במים שמישהו טבל. ויום אחד מור אבי, הוא נכנס למקווה, הוא לא ידע שהכינו את זה לרבה. נכנס וטבל. אמרו לו שטבל הבחור הזה. הוא אומר, הוא בחור קדוש, אין לי בעיה עם זה.
יחבאו את הבן. הוא צריך להחליף לו את המים. בהקשר לזה, היה פה רבי אברהם תופיק, גאון עצום, וקדוש ונורא, רבי אברהם, השם יאריך מבטו, סיפר לי שהוא היה שכן של האמא שלי, שהייתה ילדה, והם היו גרים באותו חצר, בחצר בבוכרים. באותו חצר היה גר רבי יעקב אונסה, היו גורים בשם הקדושים. אז הוא זוכר את החתונה של ההורים שלי. אז הוא אומר, אני זוכר שאמרו ששולמית, זאת אמא שלי, לוקחת בחור קדוש. ככה אמרו אז. הוא זוכר בתור ילד שאמרו שהיא לוקחת בחור קדוש. קישרתי את זה עם האדמו"ר מבעלז, זה הולך אחד עם השני. זה קדושה. מה הוא היה אוכל? היה צם כל הזמן, אבל מה? כשהוא אוכל, אני אגיד לכם מה, היה אוכל ארוחת בוקר. קודם כל, בכל הוא לא אוכל כמעט עוף, אני לא ראיתי אותו אוכל. אבל בשר הוא אף פעם לא אכלנו בבית. אין בשר, לא אוכלים בשר. אמא שלי הייתה רוצה, בלי שאבא שלי ידע, הייתי מביא לה איזה 2-3 קילו בשר תחום, והייתה עושה את זה בלי שהוא יראה. כי האחים שלי לא מרשה בשר. אבל מה היה אוכל ארוחת בוקר? היה לוקח לו פרוסה אחת של לחם, שם עליה, איך שאני אומר לכם, קצת מרגרינה, על זה ריבה שהאימא שלי עושה בבית, שזפים או משהו, זה היה חמוץ. ולוקח את זה, זה האוכל שלו, פרוסה אחת, ואם זה אוכל עגבניה, בזיתים שאימא שלי עושה זמרים. תשלבו את זה ביחד, נראה. זה אי אפשר לאכול את זה. הייתי אומר לו, לא, איתו אפשר לדבר, לאימא שלי, על ידו אבל, תראי מה הוא אוכל. הוא אומר, תסתכל בצלחת שלך, אל תסתכל על אחרים. זה היה ארוחת בוקר שלו. אמא שלי הייתה מכריחה אותו לשתות חלב, אחרי שהייתה מרתיחה את החלב, ככה הוא היה רוצה, אם הוא לא רוצה לשתות אותו. אתה מכריחה אותו, מכריחה אותו. זה היה ארוחת בוקר. ארוחת צהריים זה מה שאמא שלי מבשלת. אבל זה לא... יום ראשון היו אוכלים אורז עם מג'דרה, זה עם עדשים. זה היה אוכל יום ראשון. יום שני היה לו איזה בורגול עם עוד איזה משהו על יד זה, כמו במיה או משהו. זה הכל. האוכל היה פשוט פשוט. גם בשבת היה קונה עוף אחד לכל המשפחה, לא היה כסף. יעניות, אוף אחד. את החזה שלו תוכנים, זה קציצות במרק של ליל שבת. זהו. שאר החנקים, בבוקר אוכלים אורז, שמה את זה על האורז, כל אחד מקבל חתיכה קטנה, מה שנשאר מזה, וזהו. 10 ילדים היו. הכל היה קדושה, קדושה. פלא פלאות. והרב שרעבי היה אוהב אותו מאוד, מושיב אותו על ידו. פלא פלאות. גם היה שותק. זה כולם יודעים. אף פעם בשולחן שבת היה אסור לדבר שום דבר. לומדים על הסדר מושג של חור ישראל שכל השבוע. כל ילד קורא מוסר אחד. אסור לדבר. מי שמדבר אומר לו שתקעה, סתימה, לא תדבר פה. אסור לדבר, אתה לא יכול לדבר שם, שום דבר. אין דבר כזה לדבר. זוכר, לפעמים בשבת גם כן הוא לא היה אוכל. היה אוכל חצי פיתה. שיש שיעור ברכת מזון, עם קצת תחינה בזה, הוא לא אוכל אוכל או שום דבר. אמא שלי התלוננה אצל הרב של עמי. ובסוף הוא מה יעשה? הוא היה חייב לאכול, הרב אמר לו לאכול.
איזה כיבוד הורים היה לו. אני לא זוכר הפעם שעשינו פסח לבד עם אבא שלי, בבית שלו. תמיד היה עושה עם אבא שלו. תמיד יורד להורים שלו, חגים, הכל אצל ההורים שלו, סוכות, פסח, ראש השנה, הכל רק עם אבא שלו. היה מכבד אותו, את ההורים שלו, כבוד גדול, כבוד מלכים. הפעם הוא לא עושה. זה היה קשה למרתי מי, אבל אין. אני התחתנתי עם הילדים שלי בא לסבא שלי להיות עם אבא שלו. הוא נפטר בשנת תשנ"ב, אביו. אני הלכתי אחר כך לביתי, לא עשיתי, אבל מתי אבא שלי עשה איתי פסח? אחרי שנים שלא עשיתי איתו, בקורונה הוא היה אצלי פסח בבית. זכיתי, היה זכות. היה קדושה, היה קדושה. הדברים שלו מוציא מהפה, וכך היה. היה לי יהודי בבתי ים שהיה לומד אצלנו, בישיבה, בא לשיעורי תורה, קראו לו יעקב דהן, השם יאריך ימיו בטוב. הוא סיפר את זה גם כן פה. הוא עשה פה את הגשר שהולך מלמטה מהבית הכנסת של העולם לצד השני. אז אבא שלי אומר לו בערב, נו למה אתה מתעכב? תשים את הקורות. אומר, איך אני ארים את זה? אני מחכה, מה אתה צריך? אומר, תראה, יש בחיל הים, יש גברתנים, הם אחראים, הם יודעים להרים את הקורות האלה, הם חבלים, צריך ארבעה כאלה שירימו לי את הקורות. אומר, טוב, תגיד, אתה צריך ארבעה אנשים שירימו לך. לא עובר, אני אומר לכם, חמש דקות מגיע בן אדם, הוא אומר לאבא שלי, אני רוצה ברכה, אני מחיל הים, רוצה ברכה לפה, נראה גברתן. הוא אומר לו, תראה, מה היהודי הזה רוצה? אומר לו, מה אתה צריך? אומר לי, אני צריך ארבעה עם חבלים וזה, שרימו לי את הקורה. אומר, אין בעיה, אני, יש לי באוטו, אני מביא לך. באו ארבעה, הביאו חבלים, תוך 12 דקות, אני לא אומר לכם מוגזם, כן? היו כבר, הגשר היה. הם שמו לו את הקורות, בן אדם הזה היה פה שבוע שעבר, יעקב דהן שבו, בבת ים. הוא אומר, אני יצאתי מיד אחריהם, להגיד להם תודה. הם הלכו מיד, ולא מצאתי אותם, אין אנשים. מה שעשיתי, מחפש אותם, אמר, לא מצאתי אותם. זה משהו פילא אותו, היה איתו, תמיד. זה הרבה דברים היה כאלה, שהיה לו ניסים ונפלאות. כל דבר ודבר שלו, זה לא... תמיד הוא אמר לי, אם לא שהרב איתנו, אפשר להמשיך את הישיבה, תדע לך. רק הרב מגן עלינו. תמיד הוא היה אומר את זה, כל הזמן. אתה אומר לו, מה הרב? מה הרב? היה פה שוורץ, היה פה אחראי על הכסף של הרבנית. אחד יהודי שוורץ גרוע, במוסד הרב קוק. קוראים לו שוורץ. יהודי מאוד בעל מידות טובות. אז הוא אומר לי, שהוא היה מדבר עם אבא שלי יום אחד, הוא בא לפה והיה הולך איתו בדרך ומדברים. אמר לו, איך אתה מחזיק את כל האברכים, כל הישיבה? הוא אומר, הרב, זכותו מגינה. אמר, מה זכותו מגינה? אבל צריך כסף. אמר, מה זכותו מגינה? בוא אני אספר לך. לפני כמה שבועות, היה לי כסף לאברכים. הייתי מתפלל לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אני יושב בישיבה, זה היה יום חמישי, יום ראשון אני יושב פה למטה, במקום שלי, ביהודי אחד הביא לי חבילה גדולה של כסף. אני אומר לו, מה זה? הוא אומר, בא הרב שרעבי אליי, אני לא מכיר לא אותך ולא את הרב שרעבי ולא אף אחד. הוא אומר, אני, אם אתה לא רוצה לתת את זה, אני אחזיר לך את זה. אבל קודם כל, לך תיתן לרבי שלום כסף, הוא צריך לישיבה. לך, אתה יש לך כסף, לך תיתן לו, אחר כך אני אחזיר לך זה. אבא שלי סיפר לשוורץ, הוא שסיפר את זה פה. אני לא יודעת את המעשה הזה. לך תיתן לו. ואני אחר כך... אני אעזור לך. הרב שרבי אומר לו. פלא פלאות. בא, הבינו, אומר, אני פעמיים בא אליי בחלום שאני אבוא. אז אני באתי לתת לך את זה. וכן הלאה, הכלי הזה, מה? והם לא הכלו. פה סיפרו מעשיות.
אבל לא צריך את המעשיות, אנחנו לבד יודעים את גדולתו. אצלנו העיקר זה המעשים, זה הלימוד תורה, היית רואה אותו איך שהוא לומד. הוא לא מדבר, גם הוא היה אוכל בקדושה. בדרך כלל הוא לא אוכל אף פעם בלימוד, הוא שותה. הוא לאכול, הוא לא אוכל. יכולים לאכול פה, יכולים לאכול פירות, לאכול, הוא לא אוכל אף פעם. אבל בשבת הם מביאים פה ברכות, מזונות, העץ, האדמה. לפני שהוא מתחיל ללמוד, היה אומר לבן שלי, ישר שלום, לא לאכול באמצע, בוא עכשיו נברך. נוכל? אחר כך ללמוד רצוף, לא לאכול באמצע. אין לאכול באמצע. מה זה, אתה באמצע, אתה לומד, אתה תפסיק לשטויות? לא. עכשיו, נברך, נוכל, נברך ברכה האחרונה, ואז עונג שבת, ואחר כך נלמד. איך היה עושה? והיה לומד 4 שעות רצוף. כוח מיוחד. זה קדושה. פלא פלאות, איך תראה איזה תיקון חצות, איזה בוקר, איזה תפילה, איזה הקפות לטבע. כל דבר שלו מסודר, מדויק, זכה. אנחנו זכינו לראות את זה, לראות את זה. ולראות כמה שהיו אוהבים אותו, חכמי ישראל היו אוהבים אותו. זאת אומרת, היה אדם מיוחד, זכה. וגם אף פעם לא עייף אותנו והבטריח אותנו, בעולם לא. גם אגיד לכם עוד מה, אף פעם הוא לא הרביץ לנו. היה מאיר לנו, צריך משהו, וזה אף פעם הוא לא... אתה יודע איזה התאפקות זאת? התאפקות גדולה. שותק. לא עושה כלום. היה לו כוח מיוחד. זכותו יגן עלינו ועליכם. העיקר עכשיו אנחנו רואים, זאת חוקת התורה. אתם יודעים מה זה זאת? כותב הרב שערי אורה, זאת זה השכינה הקדושה. כל השפע שבא לעם ישראל זה מהשכינה. היא המכניסה את תפילותיהם של ישראל לפני אבינו שבשמיים, את מעשיהם הטובים. כשישראל צריכים להיכנס, היא מעמידה אותנו לפני הקדוש ברוך הוא. כמו יום כיפורים, יום אדיר במשנה, איך כתוב? בזאת יבוא אהרון אל הקודש. זאת היא מגינה על עם ישראל. כמו שכתוב בתהילים, דוד המלך אומר, אם תחנה עליי מחנה, לא ירא ליבי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. היא המנחמת את עם ישראל. איך כתוב? זאת נחמתי בעוני. ככה אומר דוד המלך. בזאת זכינו בתורה, כמו כתוב, זאת התורה. פרשה כתוב, אדם כי ימות באוהל, שמימית עצמו בעולה של תורה. איך כתוב? זאת נחלת עבדי השם, וזאת הברכה אשר ציווה, אשר ברך משה את בני ישראל, הכל על ידי זאת. עכשיו מובן, כל חוקת התורה ניתן לעם ישראל, כל זה בשביל להקים את שכינתה מעברה, את הזאת, את השכינה. לכן, זאת זה גימטריה 408. כמניין כל צום ממון. הלא כתוב, 3 דברים מעבירים את רוע הגזרה. תשובה ותפילה וצדקה. מעבירים את רוע השובה. תפילה זה כל. תשובה זה צום. ממון זה הצדקה. כל תיבה מהם זה 136. 136 כפול 3 יוצא 408. הכל זה התפילה ולימוד התורה. הצום זה התעניות והסיגופים. הממון זה הצדקה. אלה 3 כלים צריכים לתשובה. חסר אחד מהם, אז נקרא אדם בער. אז זהו שצריכים אנחנו עכשיו להשתדל חזק חזק. זאת חוקת התורה, איך אמרו רבותינו, כל מי שאפשר לעסוק בתורה ואין עוסק,
הוא דבר השם בזה, ואת מצאתו יפה, חס ושלום. היה אומר בורנו ורבנו, חכם עובד תמיד היה דורש. כמה צריך ללמוד תורה, כמה נכבד את התורה. נהגות בה, מי שלא לומד בתורה, הוא בכלל דבר השם בזה. אז הוא היה מספר תמיד, חכם עובדיה, על איזה... תמיד חכם מופלג, ש... חמיב לקח אותו לחתן, אמר לו, אתה תשב ללמוד, אני אתן לך כמה אלפים דינרים שאין לך נדוניה, ותוכל ללמוד על התורה, וקודם כל תוכל על שולחוני. אחר כך, אחרי 120, יש לך נדוניה, יש לך מה שאתה צריך, יהיה לך שפע. וכך היה, היה יושב ושוקד, היה אוהב מאוד את התורה, שוקד ושוקד ושוקד בעולה של תורה. קיצור דברים, נפטר חמיב, ממילא הוא בבית שלו, אשתו אומר, לא תשמע, בוא נפתח איזה בית מלאכה בנידוניה, אתה אל תעבוד בזה, רק שעתיים ביום תעשה לי חשבונות. אומר, איך אני אעזור את התורה שעתיים? תראה, זה בשבילנו, בשביל הילדים, אז יהיה פרנסה, אז אתה תעבוד שעתיים. תפתה לה, באמת התחיל שעתיים, אבל העסקים מושכים, נהיה 3 שעות, נהיה 4 שעות, נהיה 5 שעות. עד שלאט לאט עזב את הלימוד. השם יצילנו. עזב את הלימוד, היה איזה 6 חודשים בסדר. אבל אחר כך, מוצאי שבת אחת, היה חורף קשה, היא יצאה בחוץ, לשפוך מים, חזרה משוגעת. תלפה, השתגעה, הביאו רופאים, מה שעושים לרפות אותה, אי אפשר. מה שעושים לרפות אותה? היה מקובל אחד גדול, רב מנדל, בזמנם. לקחו אותה אצלו, אמר נכנס ברוח. התחילו לדבר עם הרוח. אומר, מה יש לך עם האישה הזאת? אומר, מה יש לי עם האישה הזאת? ההורים שלה שלחו אותי אליה. אמרו לו, תיכנס בה, תעשה טובה. היא ביטלה את בעלה מלימוד התורה. לא רוצה ללמוד, עשתה מעשה אשר לא יעשה עד שתחזור בתשובה. אומר, לכן נכנסתי בה. קרה רב מנדלי הזה לבעל ולאישה, אמר לו, אתה מקבל עליך? אומר, כן, אני אעזוב את הכל, אני נלך ללמוד תורה כשהיא תהיה בריאה. אמר לה, את מקבלת עלייך? אומרת, כן. והרוח מדבר מגרונה. אמר לו, אני, הוא לא רוצה לצאת, אומר, אני אעשה לך תיקון. השביע אותו שיצא רק מהאצבע הקטנה של הרגל, פוצצה שם זכוכית והוא יצא. כל הקהל עמד שם וראה מה זה מעלה של התורה וכמה הקדוש ברוך הוא מקפיד. כמה זה קשה. מי שמזלזל בתורה, כדבר השם בזה. אז לכן, זאת חוקת התורה אשר ציווה רש"י אומר, כמה שהשטן ואומות העולם מונין את ישראל. מה הטעם של המצווה הזאת? לכן, חוקה זה גזרה, ואין רשות לערער אחריה. בהמשך הוא מביא את הדרשה של רבי משה הדרשן רש"י. למה? מה עשו עם ישראל? הם עשו את העגן, פריקו נזמי הזהב לעגן. עכשיו, אומר, תבוא האם תקנח את צעד בנה. הפרה הזאת היא האימא של העגן, היא תבוא והיא תכפר עליהם. למה? כשעם ישראל קיבלו את התורה, משה רבנו הוריד את הלוחות, זה היה בתמוז. עכשיו אנחנו בדיוק עכשיו, חודש תמוז. חודש תמוז זה זמני תשובה ממשמשין ובאין. חודש תמוז דבר פלא פלאות. אתם יודעים, תמוז זה זכרו תורת משה. ואביו זה הלוחות. מה העניין של הלוחות? כשהוריד משה את הלוחות נשתברו, וזה גרם שכחה בעם ישראל. אם לא היו עושים את העגל, לא היה שכחה. לא היו משתברים הלוחות, לא היה שכחה. זה גרם שבירת הלוחות. שזה אדם שוכח, צריך לחזור 101 פעם. תכף נדבר על זה. אבל השבוע, רציתי להגיד את זה בתחינה, עשינו פרשת קורח. אתם יודעים, איך נבלע באדמה, איזה צרה גדולה.
קורח שהיה תמיד חכם גדול, שקול כמו משה ואהרון בתורתו. אין כמותו. בראה אותו האדמה, אין משוא פנים. כיוון שזלזל במשה, זלזל באבן נאמן של הקדוש ברוך הוא, לא נתן כבוד למשה, לא נתן כבוד לתורה, בראה אותו, עשה מחלוקת, בראה הכבוד, הכבוד, הגאווה, בראה אותו האדמה ואת כל השלהם. אפילו תינוק, אפילו מחט קטנה, שלא יישאר שום דבר. אבל מה כתוב? אנחנו בראש השנה, לפני תקיעת שופר, איזה מזמור קוראים? למנצח לבני קורח מזמור, כל העמים תקעו חף, הרי עולה אלוהים בקורנה. כל העם ישראל קורא את המזמור הזה. מה העניין הזה עכשיו בני קורח? אלא, אתם יודעים בני קורח? ברגע האחרון ניצלו. הלו עד היום צועק קורח ועדתו, משה אמת ותורתו אמת והם בדעים. אם היה אומר את זה לפני שירדה, לפני שתפתח האדמה את פיה, לא היה כל הבעיות. היה חוזר בתשובה. אומר, אני מתחרט, משה אמת ותורתו אמת. לא היה בעיות. בני קורח התחילו לרדת, אופ! ראו שהדבר אמיתי, מתחרטים מכל ליבם, אמרו, ריבונו של עולם, משה אמת תורתו אמת. אנחנו לא רוצים עם אבא. אנחנו רוצים אמיתי. אנחנו הולכים עם משה עבד השם. מה זה מראה? אפילו ברגע האחרון, אחרי הם כבר שמו אותה על הצוואר, ברגע שהם אמרו, משה אמת תורתו אמת, לא ברא אותה מהאדמה. נגמר. ניצלו. ניצלו! זה אומרים לבן אדם לפני תקיעת שופר, אפילו עכשיו רגע אחרון, תחזור בתשובה, תלמד בבני קורח. אל תעמוד בשלך. תחזור בתשובה שלמה. זה העניין. ולכן, כיוון שהיה הדבר הזה של העגל וכל הבעיות הגדולות, נשתברו הלוחות עכשיו בחודש תמוז, ב-17 בתמוז. וזה גרם שכחה. לכן, באה הפרה והיא מה גורם לשכחה? טומאה. כשבא טהרה אז זה מחפר על העגל ואז אדם נהיה לו זיכרון. ידוע מה שאומר אור החיים הקדוש, למה כתוב זאת חוקת התורה? היה צריך להגיד זאת חוקת הפרה, לא זאת חוקת התורה, זאת חוקת הפרה. כמו שמבקשים, גם הם מקשים את זה שאר המפרשים. אלא מבארים, חבוי כאן רמז לשלושה דברים שמועילים ללימוד של האדם, שיזכור אותו שהוא לומד. דבר ראשון, אתם יודעים, מי שרוצה לזכור את הלימוד צריך לחזור מאבא אחת פעם. למה? אומר רבנו הרי בשאר המצוות, יש קליפה נקראת מס, ממסמר, זה עולה 100. היא עומדת להשכיח את האדם לימודו. אם אדם עובר, חוזר 100 פעמים עדיין לא מספיק. 101 פעם הכניע את הקליפה הזאת. היא 100. לא 101, אמרנו, לא ישכח. אז קודם כל צריך לחזור 101 פעמים. דבר שני, צריך תמיד שיביתי השם נגדי תמיד. כל הזמן אדם יצייר מול עיניו, יוד כבבקה, בזהב ככה. גם צריך ללמוד בכל רם. שישמיע לאוזנו. אלה שלושה תנאים שאדם יזכור את הלימוד. לכן כתוב, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. זאת, זה נוטריקון. זכור, אל תשכח. את מה? את חוקת התורה. איך אפשר לא לשכוח? התשובה היא, אשר ציווה. ציווה, צדיק וה, 101. תלמד ציווה פעמים. 101 פעם, תשנה פרקך 101 פעמים, כמו שכתוב, כי הוא ציווה ויעמוד. אם למדת ציווה פעמים, 101 פעמים יעמוד. דבר שני, השם, אשר ציווה השם, שם הוויה, צריך לנגד עיניו, שם הוויה ברוך הוא.
דבר שלישי, לאמור. לאמור, תוציא מהפה בכל רם. זה שלושה תנאים. אתם יודעים מה שכתוב. מיכאל, כתוב בזוהר הקדוש פרשת קודם, מיכאל, שר ראש ושר של כל נשמות ישראל. הוא ראש ושר של כל נשמות ישראל, כך כתוב. מיכאל שר ישראל. לכן זאת דת תורה, אומר הזוהר. כמו שכתוב, וזאת התורה. חוקת, אומר, נטריקון, חיים קדושה תורה. חיים, כי חיים הם למוצאיהם. למוציאיהם בפה. דברי תורה מוסיפים חיים, אם אדם מוציא אותם בפה. קדושה, כי עם קדוש אתה להשם אלוהיך. תורה, תורת השם תמימה משלוות נפש. לכן אשר ציווה. אשר ראש. ציווה גם תריה מיכאל. זה כנגד מיכאל שר ישראל, צריך לחזור 101 פעם. הוא שר של ישראל, רוצה 101 פעמים. גם ציווה, זה גם תריה שם מלאך. האותיות שלו זה זין גימל. נון זין גימל א' למד, זה גמטריה ציווה, 101. הוא המלמד תורה לעם ישראל, הוא מכניע את שר השכחה ששמו פוטה. פוטה זה גמטריה 100. כשלומד 101, מכניע את הקליפה הזאת. עליו נאמר בשמיים, כשלומד 101, אשרי מי שבא לכאן, ותלמודו בידו. לכאן, למד חף, זה 50. א', 51. נון, לכאן, נון, 101. אם בא לכאן, לומד 101 פעם, תלמודו בידו. פלא פלאות. למה זה נקרא לומד תורה לשם שמיים? אדם, אין לו חשק ללמוד 101 פעמים. הוא לומד פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, עשר. בזה, אני כבר יודע את זה. חוזר 100 פעם, אדם לעמל יולד. כמן וכמן וכמן. אתה יודע מה יאמר לנו פה הרב שרעבי? אני לפני שהלכתי ללמוד אצל הרב שלי, הכנתי 60 פעם את השיעור. אחרי שחזרתי ממנו, חזרתי 60 פעם. פעם שאלתי אותו, איך כבודו שוחרר את הכל? את הכל בעל פה יודע. אומר לי, אתה? איך אני זוכר? אני הכנתי 60 פעם, חזרתי 60 פעם. הוא אמר לי, פניתי, איך זה יכול להיות? אני צריך לחזור. לא כתוב זאת התורה, לא עולה, לא מנחה ולא חטא ולא אשם, וראשי תיבות שלהם זה 101. כמה זה דבר גדול שאדם חוזר על לימודו. הוא לא ישכח. מה נעשה? יש שכחה. וגם שאדם יהיה טהור, קדוש. אמרו לך, עובדיה, איך אתה זוכר את כל הלימוד? הוא אומר, אני משתדל להיות קדוש, מה זה, איך אני זוכר? לא מסתכל על אישה, לא משוטט, שומר על הפה שלי, מתקדש וחוזר וחוזר וחוזר, ואז אני זוכר. מה זה, איך? אתה יודע מה זה, הגאון מבין, היה יכול ללמוד את כל התורה מהסוף להתחלה? איזה קדושים היו. איזה לומדי תורה. אומר הרב קלי יקר, שהמלאך שממולה על הזיכרון שמו זכר. יש לו 227 כוחות. זכר כמה עולה? 227. זכור. המלאך שממולה על השכחה, שמו שכח. כמה יש לו כוחות איתו? 328 כוחות. שכח. השכחה הגוברת על הזיכרון. כשיחזור האדם על לימודו 101 פעם, בכל פעם מבטר כוח אחד מהמלאכים של השכחה, אז יהיה 101 פעם, זה 227. 101 יהיה 328. ואז יכול להכניע את השכח. כך אומר כלי הפקר, זה יפה מאוד. איך להכניע אותו? איך אמר הגאון מבינה? יש ציפורת שנקרא ציפורת קרמים, ככה הציפור הזה נקרא. הוא אומר, מזמור שיר למעלות, אשא עיני להרים, מאין יבוא עזרי. אומר הגאון מבינה, למה דווקא את המזמור הזה יאמר את הציפורת קרמים? אומר הגאון מבינה, יש בה אי הציפור הזה, מי שאוכל אותה, זוכר את כל לימודו.
אז הייתה מתפללת הקדושי למענו, דסאי נאי נאי, מאין יבוא עזרי, מאין זה מאה ואחה. אם אני אחזרו מאה ואחה, אני יבוא עזרי, שלא צריך לשחוט אותי, כולם מחפשים עליי, בכל המקומות, לקחת אותה, לשחוט אותה. פלא פלאות. יש בגמרא, היו, תן למיני 40 זמנים, תן למיני 24 פעמים, יש כל אחד עם ה... אבל מה? הסוף דבר, אדם צריך לחזור על הלימוד. לא לעזוב. זה אומר רבי מאיר, כל השוכח דבר אחד משנתו, מתמעלה על הכתוב חס ושלום, כאילו מתחייב בנפשו. צריך להשתדל, להשתדל חזק על, על הלימוד. ולכן להשתדל שיהיה, שנזכה. עכשיו, אין לנו אפר פרה שיזה עלינו, שנהיה תורים, אבל משנה מה פרים שפתנו. כשאדם רוצה להתאר, ילמד פרשת פרה. עכשיו זה הזמנים, לומד תורה, לומד, זה מתאר את האדם. זה צריך לצאת מהתומעה. התומעה היא דבר לא פשוט. כמה צריך, כל התורה כולה הוא קשה לפרה אדומה, חוקה, גזרה, אין רשות הרי אחריה. גם מצוות התורה השכליות יש להם טעם והיגיון, אבל מה, לא נקיים בגלל שיש טעם. השם ציווה, כל מצווה בגלל שהשם ציווה, זה הכל. לא מספר רבי יוסף חיים שהיה איזה מוהל אחד, היה דרכו הוא יכול תפוח, הוא רצה אותו שבע פעמים, אוכל, אוכל, מה? כל דבר מנקה את הכל שלו, שוטף אלף פעמים. אמרו לו, איך אתה מוהל כל יום 20 ילדים ואתה מוצא צד אדם בפה ולא מעניין אותך כלום? הוא אומר, זה מצווה של השם יתברך, אני לא יכול לעזוב את זה. זה בחשק אני עושה מה שציווה השם. זאת חוקת התורה. לא מסתכל על שום דבר. זה חוקת התורה, אני עושה. היה איזה אבא אחת, נולד לו בן, אבל העניות עטפה אותו, חמת העניות, לקח את הבן שלו, שנולד, שם אותו על החבית, בבית הכנסת והלך, ברח. כולם מחפשים של מי זה הילד, לא מוצאים. לקח אותו הגבאי, שם אותו לאיזה יהודי, אמר, אני אקח אותו, יש לו 8 ילדים. ראו שהוא מהול והכל, הוא זה יהודי. שם אותו אצלו, והוא גידל אותו. גדל בבית הזה, אין להם מה לאכול בבית. הסנדלים קרועים, הבגדים קרועים, לפעמים הולכים לחיידר בלי אוכל, היה עניות. האבא הזה, הוא רואה את הכל. הוא לא מגלה לאף אחד שזה הבן שלו. אבל הוא רואה, 8 ילדים הסכים לגדל אותו, רואה אותו אבא ביולוגי, את בנו שמתאכזרים אליו ילדי השכונה, הוא הולך יחף, הוא נעליים קרועות, אחר כך התחתן, אין כסף לחתונה, אספו לבן שלו כסף, אבא לא יכול לעזור גם כן, הוא היה עני. בקיצור, הרבה דברים היה רואה. הלב היה קצת אבן כנראה. אבל הוא רואה את הכל, זה בן שלו. אחרי 40 שנה, אשתו נפטרה, אבא ביולוגי זקן וחולה, אין אף אחד שיטפל בו. קרא לבן הזה, לבחור הזה, והתוודה לפניו שהוא אביו. הוא זרק אותו, התינוק, הוא היה בפתח בית הכנסת, על החבית, ויש לו סימן בגוף כזה וכזה, ונתן לו סימנים שהוא יודע שזה הבן שלו. הוא אומר, בוא, אני צריך כסף לתרופות, תעזור לי, תן לי עזרה. הבן מעביר לפניו, מה זה סבל? אם הוא ראה כל הדברים האלה ולא נקף אצבע, איזה רעות, איזה לב אכזר. הוא אומר, על פי הטבע היה צריך לזרוק אותו. הוא אומר, לא, זאת חוקת התורה. תורה צוותה, זה לא משנה מה עשה אבא, כבד את אביך ואת אמך.
לקח אותו, דאג לו לחוץ לחם. איך אדם יכול לעשות דבר כזה? זה חוקת התורה. תעשה אם עשה לך או עשה לך, אתה חייב, תעשה. זה הכל. לא ראיתי דמה בנתינה, מה הוא זכה, שיהיה לו פרה אדומה, על כיבוד אביהם. ועשה אז כתרוג, ולקשוחו, לכן נתנו פרה אדומה, שיראה, זה מובן כיבוד אביהם, אבא גידל אותך, אתה עוזר לו, אבל פרה אדומה, לא מבינים את טעמה, לא שום דבר, תלך תיתן עליה מיליונים. עם ישראל מוכנים לתת את הדבר שלא נודע טעמה, מיליונים. ואז זה איזן את הבעיה על עם ישראל. פלא פלאות. יש. אתם יודעים, היה מעשה, כתוב בפסיקתא זוטרתא, סיפור מופלא. פעם אחת הצרכו ישראל לפרה אדומה, לא מצאו. הגיע להם ידיעה שיש בעדר של איזה נוכרי פרה אדומה. אנחנו אצלו, אמרתם, קחו לנו את הפרה, צריכים אותה. אמר להם, אדרבה, תנו לי דמיה ותקחו. שאלו אותם, כמה הם דמיה? אמר להם, 4 זהובים. הלכו להביא לו את הכסף. אומר, תמה הגוי, מה יש להם עם פרה אדומה? התעניין אצל החברים שלו, אמרו לו, מה? הם יתנו לך הרבה כסף, הם צריכים את זה. אמר לו, כמה אתם אומרים? 1,000 זהובים תגיד להם. מה זה 4 זהובים? בא, אמר, טעיתי, אני רוצה 1,000 זהובים. אמר לו, טוב, נלך להביא לך. אמר הגוי, בוא תראה, אני צוחק על היהודים. שוגעים, 1,000 זהובים? מה הם רוצים? פרה? הם אבל הם מותנים שלא עלה עליה עון, מאיפה הם יודעים? שם עליה עון, עשה הכל, צחק עליהם, חושב. בבוקר הסיר את זה, באו חכמי ישראל עם כל הכסף, טוב, קודם נזדוק את הפרה. השערות שלה צריך לעמוד, יש לה שני שערות, עומדות. ראו שוכבות, העיניים פוזלות. אומר, זה ראיה? אמר לו, תצחק על עצמך. אנחנו לא רוצים. הפסיד את כל 1,000 זהובים. אומר, ברוך שבחר באומה זו וחלק להם חוכמה. נכנס לביתו, חנק את עצמו, אומר רבותינו, ועליו נאמר, כן יובדו כל יביך השם. תראה מה זה. עכשיו, הפרה האחרונה יעשה אותה מלך המשיח. שם אנחנו נראה את זה בעזרת השם. לא היה גוי שהתגייר בגלל הפרה. הלו, מה אומרת? וזה, סליחה, זה מדרש. שהיה, מעשה היה בישראל אחד, הייתה לו פרה חורשת. לא פרה אדומה, סתם פרה חורשת. והצטרך לו כסף, מחר אותה לאיזה גוי. בא אליו הגוי, אחרי שבוע, אמר, לא רוצה את הפרה הזאת, מה יש? ומה שעשיתי לה בשבת, היא לא רוצה לעבוד. ומה? אמר, חכה, אני אסתדר לך את הדבר. בא איפה הפרה? אחת שלה באוזן, אומר, עד היום, היית בידי, היה אסור לעבוד. למען ינוח שורך ועמתך וכל זה. עכשיו צריך לשמור שבת, עכשיו ביד הגוי צריכה לעבוד. אומרת לו, בסדר אדוני, הבנתי את הדבר. אומר לו, מה דיברת איתה? לא רוצה אותה, מה זה, עשית לה כישוב, פתאום היא באה לעבודה. אומר לו, אני אסביר לך, היא הייתה אצלי, כתוב בתורה, אסור לה לעבוד. לחשתי לה באוזן שעכשיו היא בידך, מותר לה לעבוד, זה הכל. אמר לי, בסדר, עכשיו היא תעבוד. ברא? היא מבינה? אומר, כן. תראה, שהיא קמה לעבודה. אומר, אם פרה מבינה, אני מה הייתי? חזר בתשובה. גייר, הלך בדרך השם. תראה.
קראו לו רבי יוחנן בן תורתה. חזר בתשובה. הרמ"א מפנו אומר, ושתי נתגלגלה באותה פרה. למה הייתה לוקחת בנות ישראל ועושה בהם עבודה בשבת. ואותו גוי שהתגייר זה אחשוורוש. כך אומר הרמ"א מפנו. אנו כתוב, כיוון שהנחש פיתה את חווה, גרם מיתה לעולם, יש טומאה גדולה שטומאת הנחש. צריך איך הטומאה הזאת, איך אנחנו מוציאים אותה מאיתנו. כל זה בכוח הפרה האדומה, פלא פלאות, הקדושה, התורה, היום אין לנו, אבל התורה היא מתארת. איך כתוב? הנוגע במתח או נפש אדם ותמי שבעת ימים הוא התחת בו ביום השלישי וביום השביעי התהר, ואם לא התחת ביום השלישי ביום השביעי לא התהר. פה נרמז הסדר של ביאת המשיח. אתם יודעים, העולם הוא 6,000 שנה, באלף השביעי הכל פייפן. עכשיו אנחנו כבר באלף השישי בסופו. נשאר עוד 215 שנה בערך, 16 שנה, זהו. אבל מה אחישנה? יוצא, כל יום, כל יומו של הקדוש ברוך הוא זה 1,000 שנים. כבר עבר יום ראשון, זה 1,000 הראשון, יום שני, 1,000 השני. רבותינו אמרו, 2,000 הראשונות שנות תורו, לא היה בהם תורה. בסוף נתגלה אברהם אבין בסוף 2,000 שנה, לכן 2,000 השניות נקראות שנות תורה, בהם קיבלנו את התורה, והנביאים, והשופטים, והתנאים. עכשיו 2,000 האחרונות זה שנות משיח. זכו אחישנה, לא זכו בעיתה. וזה שאומר הפסוק, הנוגע באמת, בתמי שבעת ימים, כי העולם נטמע בתומאת מת כתוצאה מחטא אדם הראשון. הנחש צריך עד 1,070 לתקן אותו. הוא התחת בו ביום השלישי. תקופת קבלת התורה היה באלף השלישי, וביום השלישי התחת בו על ידי הנימון התורה. אז כתוב ככה, הוא התחת בו ביום השלישי וביום השביעי התער. זה 1,070 התחר. ואם לא התחתה ביום השלישי, אם הוא לא לומד תורה של 1,070, אז לא התחר. מה נעשה? תהיה הגאולה. כך כותב בזוהר הקדוש, פרשת, בפרשת שמות. רבי שמעון נשא את ידיו ובכה. אמר, אוי, למי שימצא באותו הזמן של הגאולה. ואשר חלקו של מי שימצא בישרוד בזמן הגאולה. אוי למי שימצא, למה יבוא הקדוש ברוך הוא לפקוד את האיילה, את השכינה, תסתכל מי העומדים עם מה, מי נמצא עם השכינה, מי לומד תורה, מי עושה תקרו חצות, תסתכל בכל המעשים של כל אחד, ולא, אם לא יהיה נמצא צדיק ואביד ואין עוזר, אוי ואבוי, כמה צרות על צרות. אשרי מי שיהיה באותו זמן, מתקיים באמונה, וצרתיו כצרוף הכסף, ובחנתיו כבחון הזהב. אומר הזוהר, את כל המהלכים שהקדימו את ביאת המשיח, הכל ברמזים. אחר כך יתגלה משיח, יתקבצו אליו עמים רבים, יעשה מלחמה בכל העולם, ואז ביום ההוא יתעורר הקדוש ברוך הוא בגבורתו, ומלך המשיח יהיה נודע בכל העולם. כל מלכי העולם יתעוררו להתחבר יחד ולעשות עמו מלחמה. וכמה מפריצי ישראל התהפכו לחזור אצל הגויים, אוי ואבוי. עד כדי כך, מה יעשה כזוכר? הוא יחשיך את העולם, אומר הזוהר, 15 יום. ימותו כל הרשעים שבעם ישראל, כמו היה במצרים, 3 ימי חושך, מתו כולם. בהמשך הוא כותב, והתקבצו אליו כל אלה שעסקו בתורה, והם מעטים בעולם. ובזכות תינוקות של בית רבן, זה כוחו. הוא אומר שהם סוד האפרוחים, אף
אפילו יולקי שדיים. ביום ההוא ימר הזוהד יתחיל מלך המשיח לקבץ כל הגלויות מסוף העולם ועד סופו. אם יהיה נדחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדונו אלוהיך משם יקחיך. ואז יעשה ניסים ונפלאות כמו שכתוב, כי מצאתך מארץ מצרים הרינו נפלאות. עכשיו תשמעו, אתם יודעים, רבותינו המקובלים, הם, יש כמה הקדמות. קודם כל צריך לדעת, כמו שאמרתי לכם, העולם התקיים במשך 6,000 שנה. 1070 העולם חרב. כך כותב הרמב"ן, 6,000 שנה העולם מקבילים לששת ימי בראשית. שהקדוש ברוך הוא ברא בהם שמיים וארץ. כמו שכתוב בפסוק, 1,000 שנים מקבילים ליום אחד. בתהילים. כי 1,000 שנים בעיניך כיום אתמול. אז יוצא, זה אני כתבתי בשנת תשע"ז. היה אז 5,777. היום זה 5,784. על כל פנים, אנחנו באלף השישי, כבר עבר. זה צריך 1,000 שנה. כבר עבר כל הלילה זה 500 שנה. עבר בשנת תשן, עבר מהיום, כבר גם כן חצי יום, 250 שנה. אבל לפני כן, תראה מה כותב רבי יצחק אלפייה. הוא כותב על זה בקונטרס החיילי. הוא אומר שכל 41 שנה ועוד שני שלישי שנה זה שעה אחת של עולם הבריאה. למה? תעשה חשבון. 1,000 שנים. תחלק יום אחד זה 1,000 שנים. תחלק אותו ל-24 שעות ביממה. תחלק את ה-1,000 ל-24 חלקים. תוצאה 41 שנים ושני שלישי שנה. תחלק 1,000 ל-24 זה 24 ועוד שני שליש. אז הארי כותב שמשעה החמישית של ערב שבת קודש מתחילים העולמות לעלות למעלה לקראת שבת. אם תחשב, אומר הרב קונטרס החייני, זה לא אני, כל זה מה שכתוב, אומר השליש האחרון שנת תשח, אז הוא כותב את זה מכוון כנגד סוף השעה החמישית, שהרי 41 בשני שליש שנים זה זמן של שעה אחת כפול 17 שעות שהיה עד אז, אז יוצא 707. שני שלישים זה התאריך, היה שנת תשח. אומר, ממש כמו דברי נבואה, הגאולה השלמה תגיע בשליש האחרון של שנת תשח, כך אז הוא כותב. לכן אפילו שלא זכינו, אבל אתם יודעים, כבר היה הכרזה של המדינה בכל מיני דברים בשוב השם ציון. אבל איפה אנחנו? לא זכינו. עכשיו ראינו מתי נפלה רוסיה בשעון הגאולה, שנת תשנון א', זה היה סביבת חצות של יום שישי, נפלה רוסיה. גמרנו, כל הדגל שלה, דגל של כפירה, נפל בשנה הזאת. ארצות הברית החלו ללחם בשנה הזאת באותו זמן גם בבגדד אצל סדאם חוסיין. הוא קרא לעצמו שהוא ממשיך של נבוכדנצר אותו זמן. אחרי זה, שעת מנחה גדולה, אחרי חצי שעה מחצות היום, מתחיל מנחה גדולה, כותב הזוהר, זה סוף הגלות. תעשה חשבון פשוט, שנת סוף תמוז תשע"א, זה לפני 13 שנה או 12 שנה. זה זמן המנחה בשעון הגאולה, שהרי נכפול 41 בשני שליש בשמונה וחצי, זה יוצא, זה היה תמוז תשע"א. ראינו, כולם ראו התפרקות העולם הערבי. אתם זוכרים, מדינה אחרי מדינה הייתה קורסת. כשיפול ישמעאל, כתוב בזוהר בפרשת חיי שרה באחרית הימים, זה המהפכה. רואים דברים לא פשוטים, לא פשוטים שקורים עכשיו, נהיה בלגן גדול. רואים שהישמעאל מתחיל להתגבר עוד הפעם. זה לא פשוט. בזה ראיה ואותות של גאולה.
למה? אומר רבי מרחו, כותב בספרו עץ הדעתו, שמלכות ישמעין וגם הוא זבובה בזוהר, היא תשלו 9 חודשים בעולם. זה לא דבר פשוט מה שקורה. איך צריך לחזור חזק בתשובה, ואז הכל יהיה ברחמים. מה צריך לעשות? לגרוס בזוהר הקדוש. אדם מקבל עליו קבלות. עכשיו זו הזדמנות. מורבי היה אדם קדוש. אדם מקבל עליו 2 קבלות. קבלה אחת בלימוד תורה, בשביל לקרב את הגאולה, יקבל עליו כל יום זוהר, או דף יומי, בשביל לקרב את הגאולה. דבר שני, מידות. לא היה רק לומד תורה, היה בעל מידות שתקן, צנוע, לא מדבר, לא כועס, משתדל בעבודת השם. זה עכשיו טוב בשביל ערב הגאולה. לא כתוב קודם ביאת, קודם ביאת המשיח, אומר רבי מלך מליזנסק, האח של רב זושה, אומר קודם ביאת הגאולה יראה השם בתחתית, בשפל. אומר ככה יהיה הסתר גדול, לא יכולים לעמוד מרוב הצרות והחשרות שתשרור בעולם. דבר שני, אמר, ממשיך את זה ליורה שמתבשלת אוכל על האש. מטבע הדברים, הבישול למטה והפסולת צפה למעלה. קופץ בראש. אבל הדברים הטובים נתונים למרמס, למשיסה, למטה, בסוף הסיר. אבל הדברים, הפסולת למעלה. צף למעלה. גם זה הוא אמר. הוא אומר, בדור האחרון כשהוא ייקח אבן, יעקב חבר נחלתו, יחזיקו בו, מי ששוכו מנער אותו, מי שחזק בעבודת השם, לא ייפול מהחבר. מי שלא הולך כל כך בטוב בדרך השם, יזרוק אותו החבר. לא היה רבי נפתלי מרובצ'יץ, הוא אומר, פעם הוא היה באיזה מקום, היה אחד אוחז את העיניים, ראו אותו קופץ משלוש קומות ללמטה, לא קורה לו כלום. הוא לא, איך זה? אמר, אתה למירוף שאני אגיד לכם, יש לו חוד דק, אף אחד לא רואה, שזה תופס אותו. הוא אומר, אנחנו צריכים חוד דק להיות קשורים לבורא העולם. אם אדם אש בעבודת השם, לא יקרה לו כלום. אתם יודעים, אפילו תשים את האלכוהול בפריזר, הוא לא יקרה לו שום דבר. למה זה אש? ככה זה היה כאן. מה עשה הרמח"ל? הוא אמר, אני אגיד לכם מה לעשות בזמן הגאולה, שיתבטל כל הצרות וכל היסורים. זוהר בלי הפסקה. בלי הפסקה. אפילו הוא אומר, רק מהבוקר השכם, מהנצח המה עד השקיעה. יעשו זוהר שניים, בלי הפסקה. זה לא קשה. יהיה גאולה ברחמים. הלא לא כתוב, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אפילו, איך כתוב, אפילו בשעת מיטה יעסוק בתורה. רואה את שעתיו האחרונות, גם יעסוק בתורה. שכולנו בעזרת השם נחיה לאורך ימים. אבל הסגולה של זה, זה לא ימנע אדם מבית המדרש. רגע, לא לעזוב. עד רגע האחרון לעסוק בתורה. והיה מעריד דיסקין, פעם עלה על הסולם, נפל. שהיה נוכח, אומר, צריכים לשים לב, להיזהר. לא להפסיק רגע אחד מהלימוד. אבל להיזהר כשאתה עולה בסולם, הוא אומר לעצמו. אני זוכר, כבוד מורנו ורבנו רבי עובדיה יוסף, עלה על הסולם, והיה כל כך טעם בלימוד, היה עומד על הסולם. והיה לומד, מה שהוא רצה לעין. בסוף הוא כמה שווה בלימוד, הוא שכח שהוא על הסולם. התחיל ללכת, נפל, שברה לו היד. בא הרב אלישיב לבקר אותו. אמרו לו, כבודו הולך עכשיו לבקר אותו, אז מה, הוא חולה, הוא יהיה בריא. חבל על הזמן שלך, אומר, לא! בן אדם ששכח את עצמו בלימוד ונפל, איך אני לא הולך לראות אותו? יש דבר כזה בעולם?
ככה זה הולך. אז המסקנה היא, עד הכל זה הלימוד התורה. להתנהג בקדושה. ללכת בדרך השם, לעסוק בתורה, תעשו איתנו חסד, כל אחד יקבל עליו איזה שני קבלות. או בלימוד, יוסיף בלימוד התורה, וגם במידות. אני אומר לך, כל היום ישתוק. אבל יקבל עליו, פעם הראשונה שיבזו אותו, אותו יום לא יענה. שתוק. בא לו לדבר, לא ידבר. פעם אחת. לאט לאט זה יהיה פעמיים. לאט לאט זה יהיה שלוש. שתדל. כך יהיה דבר גדול בעולם. זכות גדול. ולהשתדל חזק על התורה, לחזור בתשובה שלמה, זה לא פשוט. עד עכשיו היה מי שמגן על העולם. הלימוד תורה, אבל רואים, זה איתותים של הגאולה. צריך להתקרב, להבין שבשמיים חבל. חבל, אחר כך, מה נגיד הקדוש ברוך הוא? יהיה בושה. שמה נסבול יסורים? אדם גם שמח, גם כמה עובד את השם, מתחיל הכל במחשבות תאורות וקדושות, משתדל, עוזב את התאבות של העולם הזה. זה רק, אדם גם שוכח מהם. אתה זוכר מה אכלת בבוקר? הטעם של האכילה בפה שלך? ברגע שבלעת את זה, זה הלך, נגמר. הטעם בחך, בלעת, נכנס למחסן, זה אותו דבר. זה תאווה של רגע הכל. בשביל רגע אחת תאבד את כל החיים שלך? תלמד תורה, זה תענוג רוחני שאין כמותו. טעמו הוא כי טוב השם. כשאדם מתגבר על יצרה שלו, יש לו... באותו רגע קשה לו, אבל אחר כך יש לו תענוג. הוא אומר, איך זכיתי להכניע את היצר הרע הזה, שלו שמחת חיים. איזה ישועה זה. צריכים אנחנו להתגבר. בעזרת השם, כל זכות הלימוד התורה, זכות מורבים, עם הרב שרעבי וכולם יגנו בעד כל הקהל. גם בעד המאזינים דרך רדיו קול ברמה, רדיו מורשת. ערוץ 2000, כל אלה שמפיצים את השיעור, דרך הלוויינים, בקדם מברך ידכון, זכה ידכון, תמיד תהיו בריאים ושמחים, שם הולך איתכם תמיד, וחיים טובים מעתה ועד עולם, וכן יהי רצון ונאמר אמן.